מכירים את אלה עם הממ"ד בבית? אלה שבזמן שאתם מתעוררים בבעלה ב3 בלילה ורצים יחפים עם הילדים לחדר מדרגות בפעם השלישית באותו לילה? אלה שותים שלוק מים, נועלים נעלי בית והולכים 3 צעדים ישר לממ"ד הפרטי שלהם. אולי עוד קופצים לשתות קפה, יש מספיק זמן. בזמן שאתם נתקעים במקלט עם השכן העצבני מקומה 3, הם שולחים הודעה מהממ"ד עם השעה וכותרת: אוף, אין לי כוח יותר. לך אין כוח? לך? בזמן שאתה רק מחכה לחזור למיטה החמה שלך, הם שקועים בשינה עמוקה בממ"ד. מכירים את אלה? בעצם, למה שאלה לא יהיו אתם? בואו לשמור על המשפחה שלכם בבית שלכם. אנחנו, חברת גני טל, חברת נדל"ן שמתמחה בפרויקטים של נדל"ן ופרויקטים של פינוי-בינוי ברחבי הארץ, מזמינים אתכם להצטרף לפרויקט פינוי-בינוי ולקבל דירה חדשה עם ממ"ד. כי בישראל כמו בישראל, אף פעם אי אפשר להיות יותר מדי מוכנים.